בהמשך לסרטון שהופץ בשעות הקודמות, בו אני מכריז כאן מניידת המשטרה להתפזר בשביל התמונות. אני מבהיר, כוונתי הייתה משותפת עם כוונת המשטרה, שבעקבות הגעת המשטרה נוצרה כאן התקהלות שהיא אסורה ובלתי חוקית. ובכדי שחז ושלום לא ייווצר רושם שיועבר לתקשורת הכללי שהציבור כאן לא נשמר וכאילו המשטרה לא אוכפת את ההנחיות, לכן ביקשתי שיתפזרו ולהתפזר ולפזר את ההתקהלות הבלתי חוקית. כמו שאתם רואים כאן מאחורינו יש את השלט שמזהיר לציבור לשמור על כל ההנחיות של משרד הבריאות לפי התו הכחול. כאן המקום באמת גם להודות למפקד תחנת עציון החדש, מר ניר ליפשיץ וצוות עוזריו, שבאמת עושים ככל יכולתם לבוא בהידברות נכונה וכנה עם תושבי ביתר. בברכה וחג שמח.